על מה באמת קרה. הרצליה מרוצה מאוד מהניצחונות על חיפה ועל ביתר, מסתבר שהיא מסתדרת מול הצמרת. אבל מה עושים כשפוגשים קבוצה נואשת ומתאוששת כמו הפועל פתח תקווה? אל תזכירו למכבי הרצליה את ביתר ירושלים ומכבי חיפה, שם דווקא זוכרים את הפסד הבית להכוח לפני שלושה מחזורים. הרביעייה מול האלופה לא תהיה שווה הרבה אם האחרונה הפועל פתח תקווה תשיג כאן היום שלוש נקודות. שבוע אחרי הניצחון על הקבוצה של ממיליאן, בטוחים בפתח תקווה שאפשר לעשות את זה. אגדיאגה לא מגיע, רדי משאיר אותו מאחור, פעולה יפה של מרן רדי שעכשיו גם מחפש את טולדו. עכשיו מגיע קמנן והמיטה שלו הולכת מחוץ לחומות האצטדיון. מרן רדי, שלושה שערים, ארבעה בישולים יש לשחקן המוכשר הזה. ברגל ימין עובר את החומה, רפי כהן משמיט ועוצר בזמן. זה עבד מול תום אלמדון, זה עבד מול קורן פיין, זה כמעט עובד מול רפי כהן, רק כמעט. עכשיו לוזון חופשי לגמרי, בועט החוצה. 49 דקות מהפתיחה, הזדמנות ראשונה במשחק, חלש ולא מדויק, פתח תקווה מפספסת הזדמנות. מקסי מול פטי, מקסי חזק יותר, מהיר יותר, ועכשיו צריך גם לקבל עזרה מלוזון. הנה מגיע אליב לוזון ברגל שמאל, מנסה להפתיע את היגינס. עבודה יפה מאוד של יניב לוזון, שולח ביתה ברגל שמאל לפינה, והג'ינג'י שמתנסה לגובה של שני מטרים מזנק, עודף את הכדור לקרן. עדיין עידן סור, הנה כדור הרוחב שלו. עכשיו סילה, וזה צריך להיות שער! הכדור מורחק מהקו, עוד ניסיון, שוב היגינס, והייתה שם עבירה לשוער. איזה חוסר מזל לפתח תקווה, ולוזון תופס את הראש בצדק. שלוש הזדמנויות לפתח תקווה תוך פחות מדקה, ושער לא יוצא מזה. 0-0 חלש ומשעמם בין פתח תקווה להרצליה, שתצטרך לחשוב טוב טוב איך מה שעובד מול ביתר ירושלים ומכבי חיפה לא עובד מול קבוצות התחתית.